שחזור צבע למכסה מנוע לאלפא 159. 50-50. ככה הגיע הרכב עם לקה דהויה לגמרי. ואין מקום לשלייף סבון. ובשיטה חדשנית של יעקב אלתר. כולל תיקוני פגיעות מאבנים. בשיטה של פרוטים. ככה הגיע המכסה מנוע. בבקשה 50-50. בבקשה 50-50. שחזור לקה כולל תוספת ברק, ללא שלייף סבון, ללא לקה, רק בשיטת דיטיילינג של יעקב אלתר. בבקשה. אחרי. במותגים של פולישים ובשיטה של פולישים של יעקב אלתר. זה לפני. זה אחרי. זה אחרי. ככה 50-50. בשיטה של יעקב אלתר.